וגם אז אמרו, יש פה דרך עולי רגל ויש פה כביש ביזנטי, והמדרגות זה חלק מהסיפור. איך עובד, איך עובדות המדרגות? איך אפשר לעלות עגלות? אה, אתה מגיע לזה, חשבתי שאתה אומר, זהו. עכשיו, כולנו מכירים, בארץ יש מספר אתרים עם כבישים רומים, עם מדרגות. יש לנו את מעלה בית חורון. אני לא יודע כמה מכם הספיקו לטייל בבית חורון בצורה חופשית, בבית אור אל פאוקה. בית חורון עליון. בזמנו שם עבר הכביש, לפני שסללו את 431, והיית בנסיעה, רואה בצד בעלייה, ובנסיעה בצד שמאל, ראית מין סט מדרגות כזה. וזה המדרגות, הכביש הרומי שעבר בבית חורון, עם המדרגות. וכולם מכירים את שביל הקיסר, ליד קיבוץ מטה. מושב. מה לא מושב? מה קרה? קיבוץ על המדי. ליד מושב מטה, מתחת למושב מטה, יש את שביל הקיסר, יש שם קטע מדרגות אחד, איזה 30 מדרגות ליד הכביש, רואים אותו בנסיעה מהכביש, ואחר כך בהמשך יש עוד קטע באורך 120 מטר עם מדרגות, הוא פחות מוכר, אבל יש עוד 120 מטר קטע חצוב ומדורג, כביש רומי. יש עוד כמה כבישים רומיים, יש, איפה יש לנו עוד? כמעט די הרבה כבישים רומיים, יש להם מדרגות. ובזמנו הדעה המקובלת הייתה על ידי חוקרי הכבישים הרומיים, ראשם ישראל רול, זיכרונו לברכה, שאת שיטת חציבת המדרגות הביאו הרומאים לארץ. היהודים למדו יותר מאוחר לחצוב מדרגות בדרכים. ומה שחזי שאל לפני רגע, איך נעשו פה עם עגלות על המדרגות האלה? אז לא נסו עם עגלות על המדרגות האלה. ברור שלא נסו עם עגלות על מדרגות. היה איזשהו מין סידור, לפי החוקרים, היה סידור שאתה מגיע לקטע מדרגות, אתה מפרק את העגלה, מוריד את זה, מעביר אותה בחלקים, מרכיב אותה מחדש וממשיך לנסוע. אבל זה לא מתקבל על הדרך. זה כמו בפולניה. לא מתקבל. למה לא היה לעבור מהצד? או באמצע, בעיר העתיקה יש ככה, באמצע יש איזה מקום לגלגל. הרעיון הוא בסופו של דבר התחבר. השאלה מצוינת, התחבר לך. בקיצור, מדרגות, אמרנו מדרגות על כבישים רומיים, זה שיטה ידועה שהרומאים הביאו לארץ, היהודים לא מדברים. עכשיו, אנחנו... באבונותינו הרבים התחלנו למצוא מדרגות גם לא על הכבישים הרומיים. זה כביש ביזנטי, תן לו הנחה. אבל התחלנו למצוא כאלה דברים של רצף 5, 6, 7, 8 מדרגות בכל מיני מקומות. דרך אגב, שלב. כן. אני יכול לצטט מהחוברת שלך, הוא סקר את הכביש הרומי שהולך על הרכס שאנחנו נמשיך, מאוס לנווה אילן שם, דרך מצד. הוא כותב שם גם כן שיש שם מדרגות. שיש שם מדרגות חצובות, ואני טרחתי וצילמתי והגדלתי תמונות בשביל שתאמינו לי קצת. אז אני אראה לכם תמונות של המדרגות מהכביש המקביל לנו. את המדרגות חצבו מלמעלה למטה או מלמטה למעלה? תלוי לאן הלכו. אז הנה, זו תמונה, יש פה שתי תמונות של אותם מדרגות שנמצאות על הכביש ההוא, זה נמצא ליד האתר של חברת חשמל, יש שם תחנת טרנספורמציה גדולה של חברת חשמל. קיצור, זה כמעט העתק מושלם של הדבר הזה, אתם שמים לב? זה, ואני יכול לשלוח האורגינלים. כן. זה מתאים לאורגינל. גם וגם, זה לפני 20 שנה זה לא היה, איך היא פתאום צופה ככה? מה זה, איך? לא, בגלל שהפסיקו להיות כאן עיזים? לא יודע. יש עצים, יש צעים. הסבר. אני לא יודע ממה, אני אציין עובדות. אוקיי, אז דיברנו מדרגות. התחלנו, בקיצור, בכל המחקרים שלנו התחלנו לאסוף המון אתרים עם מדרגות. ועדיין לא עשינו איתם שום דבר. מדרגות על הכביש הרומי, אוקיי. אז בכביש הרומי הזה וזה יש מדרגות. למרות ש...
נשמע קצת בעייתי, אבל יש. יש מעלה הקרבים, שהוא כולו מדרגות, שם מעלה הקרבים הרומי. יש מקומות שיש מדרגות והעגלות כן עשו שם. והם עשו... הם נשארים סימנים. והדרכים רחבות מספיק. מסיני יש דבר כזה. רגע, חבר'ה. מסתבר, אנחנו בדקנו עם אנשים בחול, בכל מיני מקומות ברחבי האימפריה הרומית, באירופה, בטורקיה, אף אחד לא מכיר מדרגות חצובות שם, בכבישים רומים, בשום מקום. בכל. אני אומר, בשום מקום באירופה, עד עכשיו לא הצלחנו למצוא מישהו שמכיר, ובדקנו עם אנשים שמתמצאים בנושא, לא הצליחו להצביע לנו על כאלה מדרגות בכבישים רומים, בשום מקום. תופעה ייחודית לארץ ישראל. הצטבר חומר, ופתאום אצל יגאל טפר, שהוא לפי דעתי הוא... לא שומעים. יגאל טפר, שלפי דעתי הוא גאון, פתאום נפל לו הסימון. הוא אמר, רגע, המדרגות האלה היו שם קודם. זה לא שהיהודים למדו מהרומאים לחצוב מדרגות, היהודים למדו, ידעו את זה עוד לפני שהרומאים היו בארץ. היהודים סללו דרכים, מה שלא ציינתי, שבכל מקום רוחב המדרגות הוא 1.80 מטר, 1.70 מטר, 1.60 מטר, 2 מטר. כביש רומי הוא 4-5 מטר רוחב, הוא לא כזה, בבית חורון. הכביש המוביל הוא 5 מטר, מגיעים למדרגות, הוא יורד ל1.70 מטר. זה לא... שני דברים לא סבירים. אחד, שהמדרגות הן לא על כל הרוחב, ושלא תגידו שלרומאים לא היה כוח אדם לחצוב את כל הרוחב. אם צריך לחצוב, היו חוצבים. ודבר שני, נושא של עגלות. לרומאים היה צורך להעביר אספקה, עגלות. לא בונים מדרגות לגלגלים. אומר יגאל טפר, רגע, המדרגות האלה זה דרך שהייתה לפני הכביש הרומי, על אותו תוואי. הרומאים השתמשו בתוואי קיים, התוואי כבר קיים, סללו לפעמים עליו, לפעמים על ידו, אבל בכללית הם הלכו עם התוואי הקיים וסללו את הכביש הרומי שלהם. מכיוון שהמדרגות חצובות בסלע, ונגיד היה שם בכביש הרומי אלמנטים שעם הזמן נשטפו, נעלמו, מה שאנחנו רואים היום זה את המדרגות. יכול להיות שהם עשו פה מילוי של מצעים, של איזה שכבת ריצוף, כן? אם הם סללו פה כביש, הרחיבו אותו, כיסו את המדרגות, הם לא צריכים את המדרגות כמדרגות, אבל כשהכביש נעלם במשך השנים, נשארו המדרגות. מה שאנחנו רואים היום זה המדרגות. הלכנו והתחלנו עם האומר, זה היה קודם? אלה דרכי העלייה לרגל מהבית השני. כידוע במקורותינו שהיו דרכים מסורתיות לעלייה לרגל. היו דרכים מיוחדות. זה היה... זאת אומרת, היה איזשהו ארגון, בוא נגיד שלטון, הנהלה, כן? לעם היהודי שארגנה דרכים. חלק ממחצית השקל ניתן ל... מטרה הזאת של תחזוקה של דרכים. כל שנה, למשל, חודש לפני העלייה לרגל, היו מצווים תושבי היישובים הקרובים לשפר את הדרכים. וזה לא רק הדרך עצמה, זה לסדר את הדרך, לדאוג למקורות מים לאורך הדרך, לעולי הרגל. וגם בקרבת קברים. לסמן את הקברים. לסמן את הקברים. ולהשאיר את מקורות המים. ועוד דבר שהיה, מקוואות. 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 או זה היה בקרבת מעיינות, להסדיר את המעיינות האלה. זאת אומרת, היה ארגון שלם שטיפל בדרכים האלה. עכשיו, מה שאנחנו טוענים, שמבחינה ארכיאולוגית, הדבר היחיד שאנחנו היום יכולים למצוא בדרכים האלה זה מערכות המדרגות האלה, זה מה ששרד, כי הדרך נסללה בדרך כלל על ידי ההולכים בה. זה שביל שהלכו והלכו והלכו, זה שביל מסורתי. בקטע מסוים חצבו עליו מדרגות. המדרגות שרדו, השביל בהמשך לא שרד, כי לא היה פה משהו יציב לתקופה ארוכה. זה מה שעומד מאחורי הטענה שלנו. אז א', הרומאים לא חצבו מדרגות, זאת אומרת כל מה שאמרו על הכבישים הרומיים עם המדרגות הוא טעות,
כן? ובית, מצאנו מאפיין לדרכי עלייה לרגל. אז בהמשך אנחנו נדבר גם על היבט נוסף של המדרגות האלה, למה מדרגות? בואו נמשיך.